אני רוצה להזמין אל הבמה, לקתדרה, את חבר הכנסת יוסי שריד לשעבר ושר החינוך לשעבר, סופר ופובליציסט. יוסי שריד, בבקשה. יחד איתו, כפי שהבטחתי לכם, אני רוצה להזמין את פרופסור צבי רם, מנהל המחלקה הנוירוכירורגית ביחילו ומנתח המוח, ומנתח המוח של יוסי שריד. בבקשה. שב כאן. וכמובן את ידידנו שאנחנו כבר מכירים ואוהבים, פרופסור אבי אורי, מנהל המחלקה לשיקום נוירולוגי בבית החולים רעות. בבקשה. אנחנו נורא צפופים. אוקיי, אתה מוכן? הוא מזומן. אז יוסי שריד, בבקשה. תודה רבה, שלום לכם. הבוקר חשבתי שאני בכל זאת צריך להתכונן, לסחר בכמה פרטים שקשורים בניתוח שלי. זה הניתוח שלי, הלכתי אל המדפים, אל ההצטבר, חיפשתי ספר ולא מצאתי. כי לא נותר לי ולא עותק אחד מן הספר, ואשר על כן אין לי ברירה להסתמך אך ורק על הזיכרון כדי להוכיח לכם לפחות שהזיכרון לא נפגע באופן חמור. הגילוי הנאות, הרי אין הרצאה מלומדת מבלי גילוי נאות. הגילוי הנאות הוא ש... כל משפחתי רופאים, במובן זה אני יכול להגדיר את עצמי כמעט ככבשה שחורה. בכל שבת כאשר הם נאספים בביתנו והם כשתילי זיתים סביב שולחננו, אז לפחות מדובר בחמישה ושישה רופאים מינימום, מדיסציפלינות שונות, כי אנחנו חילקנו אותם כך שנהיה מאובטחים מכל העברים. עכשיו על כן, אף אחד לא יכול לספר לנו מה תנאי העבודה של הרופאים הישראלים בכלל והמתמחים בפרט. אנחנו לא עד כדי כך נוחים כדי לדבר אך ורק על הניתוח שלנו, אלא בהזדמנות זו, כאשר אנחנו בכל זאת בבית ספר לרפואה, אני אומר גם משפט אחד כללי, על תנאי העבודה שלהם, שבוודאי מוכרים גם לכם, למי יותר ולמי פחות, שהם תנאים בלתי סבירים לחלוטין. ואני אומר את הדברים האלה כדי להפנות את תשומת הלב לתופעה מאוד נדירה בארצנו, והיא תופעת הסולידריות. ויושב איתנו כאן הרופא שלי, פרופסור צבירה, שבוודאי שמתם לב שגילה סולידריות מלאה עם המתמחים. ואני רוצה לומר בהזדמנות הזאת שאני מאוד גאה בו. מי שלא התוודע אל עולם הרפואה באמצעות בני משפחתו יכול היה לעשות זאת בפעם אני יודע כמה, אין שם חידושים גדולים. על פי פרסום בארץ, אולי היה גם במקומות אחרים, אבל עיתונים אחרים לא מתעניינים בשאלות בתולות כאלה. שממנו, מן הפרסום הזה, למדנו בין השאר שאם במדינות ה-OECD, נתונים של ה-OECD, כן, המדינות המפותחות, די הרבה מדינות, שלא כולן, אגב, מאוד מפותחות, כך הן נקראות, לא לכולן היינו רוצים להשתוות. אז אם במדינות ה-OECD, מדברים בממוצעים כמובן, יש ארבעה רופאים לאלף נפשות, אז מי...
בישראל, לידיעתכם, אם לא ידעתם, רק שניים בלבד. שזה הבדל בין שניים לארבעה. ועוד דבר שאני רוצה לספר לכם, ובזה אני אסיים את החלק הכללי, שההשקעה הלאומית בישראל ברפואה, אם אולי במקרה חשבתם אחרת, היא הפחותה בהשוואה לכל מדינות ה-OECD. אנחנו ממש במקום האחרון. ואם תחזיר לו, וזה המקצוע שבחרתם לעצמכם, וטוב שבחרתם, כי צריך לקוות להתאים קצת יותר טוב. לא כולם רופאים פה, כן, אני יודע. לפני שבע שנים בערך, לפני שבע שנים, שוב עשיתי את המעבר, ולא בפעם הראשונה, ממעמד של היפוכונדר למעמד של חולה. אין דבר שחורה לי יותר, דרך אגב, מאשר האזכור הבלתי פוסק מעת לעת בכל מה שקשור להיפוכונדריה שלי. מדי פעם מטלפנים אליי מעיתון כזה, מעיתון אחר, אני תמיד מסרב, מטלוויזיה, תוכניות בוקר. אפילו לא ראיתי תוכנית בוקר בטלוויזיה. שיש משהו שקשור להיפוכונדריה, אני אומר לא, חברים, קודם כל זה לא מספיק מעניין אותי, ובעצם אני כבר מזמן לא היפוכונדר. אני אחד האנשים שבאופן מובהק יכול להציג תעודות על פי דרישה של חולה במחלקות השונות. כאשר אני אומר במחלקות השונות, אני מתכוון, ואל יחשב לי הדבר מיוהרה, אני מתכוון אך ורק למחלקות המרכזיות. ואני מכיר שתיים כאלה, יש כנראה יותר, יש עוד אחת של מחמת עין רעה, אני לא אזכיר אותה בכלל. שתי המחלקות העיקריות, לב וראש. אני אדם שמתעורך בגדולות, אני לא מתעסק בזוטות, מי שרוצה להתעסק עם הכלא שלו, עם התחורים שלו, שיהיה לו לבריאות, זה לא בשבילי. אנחנו בגדול. בשעתו נבחרתי אפילו, אני לא יכול לספר לכם עכשיו, מחמת קוצר הזמן, בזמות אחרת, בשעתו נבחרתי אפילו להיות נשיא אגודת ההיפוכונדרים. זה לא היה פשוט. כל אחד היה צריך לספר. בירושלים היו אנשים נשאי פנים. ממש נשאי פנים, אולי אפילו אבא של פרופסור צבי רם היה, אני מלחם למי שלא יודע, אני מלחם גם הוא היה באותו מאמן. לכל אחד היה צריך לספר סיפור מזעזע על תחושותיו ומחלותיו המדומות בדרך כלל, אם כי לא תמיד, כהיפוכונדר. והיה מוסכם שמי שיספר את הסיפור היותר מפתיע, כדי לא לומר מדהים, כי הכל עכשיו מדהים, אתם יודעים, הכל מדהים, מדהים, מדהים. אז אני מתנזר מן המילה הזאת, הוא יבחר. טוב, אני חשבתי מה אני אספר להם על הצרות שלי, על המחלות שלי, על הפחדים שלי, קטן. אז החלטתי לספר להם, דבר שעולה באמת, אתם לא תאמינו, אבל מה לעשות. החלטתי לספר להם על לא איך הייתי פעם חולה, או איך אני חולה עכשיו, אלא איך מתתי. אני חושב שבאמת מתתי פעם. ומתקיימה בתחיית המתים, וכך נבחרתי פה אחד, אני חושב, לימים חתרו תחתיי באופן מכוער ביותר, שמזכיר כל מיני תופעות, בימינו והדיחו אותי, כפי שקורא לתמיד, והדיחו אותי מתפקידי, אבל למה אני מספר לכם את זה? כי תמיד ידעתי ממה אני צריך לפחד. בעת אשר יגורתי בעלי, תמיד ידעתי שזה יהיה עניין של לב. ולא היה בגלל תורשה, גם יש לי עניינים תורשים, אבל לא היה בגלל תורשה. ידעתי שהלב יבגוד ראשונה. וכך אמנם היה לפני
כמעט 30 שנה, אני כבר לא זוכר בדיוק, קיבלתי בכנסת, לא, איפה אפשר לקבל, קיבלתי בכנסת התקף לב, מה שהציל אותי שאני הבחנתי תכף ומיד שמדובר בהתקף לב. אני מסתבר, דרך אגב, קודם לחיי, בדרכי, לא לשגות בעזריות ולא להשלות את עצמי. ידעתי שמדובר בהתקף לב. אשר על כן, כבר כמה דקות הגיע האמבולנס, ואשר ניצלתי, וכשהגעתי לבית החולים, גהר עליי פרופסור גוטסמן, המפורסם, לפחות אז היה מאוד מפורסם, הוא טיפל רק בשנים שלו. הוא גהר עליי, ואני לא יודע אם זה נכון היה למה באותו זמן או לא, אני גהר עליי ואמר, קשה קצת את השושי, יוסי, 60% מהאנשים שלקחו בהתקף לב כמו שלך כבר לא איתנו. וחבח לי. גם לא פעל לי, כן. יש לנו דברים לדבר אותי, כי כשהייתי בדרכי לבית החולים, הייתה המילה גדולה, ושמעתי מבחוץ צעקות, ואפילו צעקה אחת, הבנתי אותה, למרות שלא כל כך הבנתי ברגעים האלה, טוב מתאים מחיי, שמעתי מישהו, מי זה שם, מהמלמי, מי זה שם באמבולנס, זה לא שריד, יש שריד שימות. ואז אמרתי לעצמי, מסר שהיה, הכל דברים כחבר אותם. ואז אמרתי לעצמי, לא אמות כאחיה, כי אני מאוד אוהב לעשות דווקא. אתה רוצה שאני אמות, אני עומד לחיות. ועובדה, אתם רואים, אני חי כבר די הרבה שנים. את אשר יגעתי בעלי, וחבר הרבה מאוד שנים, את אשר לא יגעתי בעלי. מעשה שהיה ככה היה בקיצור נמרץ, כי זה סיפור ארוך ונפתל, ולא את כולו אני זוכר. ערב אחד, מאוחר בערב, התיישבתי ליד השולחן, התקבל איזשהו טלפון, הייתי צריך לרשום מספר טלפון, ואני שואל את אשתי, מי יש לי לשאול, עכשיו תשאי, מה זה הנייר הזה? אני לא שואל מה זה הנייר הזה. באמת זה יש השטוד. זה הנייר ש... אך זה אתה, כתבת עליו את רשימתך למחר, התחופה כנראה, כי זה היה מרגע, מהרגע לרגע, לעיתון. אמרתי, מה אתם מדברים? מה פתאום? זה לא הנייר הזה, זה לא זה, איפה הנייר הזה? ואז אשתי נראתה לי מודאגת משום מה, ואמרה לי, יוסי, ראיתי אותך כבר בהרבה מצבים, אבל עשית שגם שטויות בסוף. אבל מעולם לא שמתי לב לבלבול שלך, שאתה מבולבל. מבולבל לא הייתי. שבכלל מבולבל. יש לי בן, יש לי יותר, אבל בן אחד צעיר, הצעיר שביניהם הוא כבר לא כך צעיר, שהוא רופא, הוא למד כאן בפקולטה הזו, הוא הרוג אותי אם אני אספר שהוא סיים בהצטיינות יתרה, והוא היום במצב שהוא מומחה במחלקה אחת ומתמחה במחלקה בתת התמחות. אז טוב, לא בכדי שלחנו אותו ללמוד רפואה ומימנו את לימודיו, כי הוא גם עבד בזמן העבודה. אשתי הזיקה אותו תכף ומיד, הוא עשה לי כל מיני מבחנים, הוא אמר, אני אגיד לך שלוש מילים, בין השאר, כן, אני אגיד לך שלוש מילים, ולהשיג כמו אידיון. וחבר הזמן תחזור אליהם, הוא אמר לי משהו כמו שולחן ארון מיטה, נניח חולצה, לא זוכר בדיוק. וגם זכרתי אחר כך לחזור למילים האלה. אבל אשתי לא ויתרה, וגם הבן אמר
אמרתי צריך ללכת להיבדק, הלכתי להיבדק, אמרו אין לך כלום, אתה לא נראה לנו מבלבל בכלל, ראינו כבר אנשים יותר מבלבלים ממך. בעיקר במקצוע שלך. אבל בכל זאת קבעו לי שלוש בדיקות. בשתי מן הבדיקות נאמר לי אין אפילו מה לדווח, הכל 100% בסדר, אני חושב לדבר, וחשבתי אפילו לוותר כבר השלישית. אבל בכל זאת מורה אשתי היה עליי ורציתי להגיד לה שלא הלכתי לבדיקה השלישית, אז זכרתי ללכת גם לבדיקה השלישית. אחרי הצהריים השמש נוטה לשקוע, בבית החולים יחידות בתל אביב, זו הייתה בדיקת CT, נכון? CT? CT. טוב, עברתי את הבדיקה, הבדיקה הייתה משונה מצד אחד, ומשונה מאוד מצד שני. כי הטכנאי הזה שביצע את הבדיקה, באמצע הבדיקה, נכנס לחדר ואמר לי, תגיד, יוסי, אתה מרגיש בסדר? אמרתי, שמע, אני מסיים ביחידות, ממש לא עולם לילה, ממש זה כבר במסעדה, באמצע הנוחה, שואלים הכל בסדר, טעים לך וכו'. עכשיו כבר שואלים את המבדק באמצע אם הוא מרגיש לגמרי בסדר, ואמרתי, כן, כן, אז עכשיו אני מרגיש בסדר גמור, ואני לא מרוצה אפילו. כשיצאתי, אמרתי לו, טוב, תציל לי עכשיו, זה נקרא פרפר, פעם מעבוד, תציל לי את הפרפר, אבל לא מצא לך שום דבר, כי אתה הולך מפה למיון חירום, אמרתי, מה זאת אומרת, אני הולך למיון חירום, אני הולך הביתה. הוא אומר, לא, אני לא, אני אמנם תכנן, אבל אני לא, אבל לא מעט יבואו רופאים. ואמרתי, למה, מה הסיפור? אני לא צריך להיות רופא, רופא לא סטודנט רפואה. כאשר ראיתי את הצילום, הבנתי שאני בצרה. זה היה גדול. אלמלא הרופא שלי ישב כאן, הייתי אומר לכם שגודלו היה כגודל כדור טניס. אבל משום שהוא כאן, אני חייב לדייק, אז אני אומר שהוא היה בגודל של כדור טינטונג. אני באמת גדול, מכובד. מכובד. ואז באו הרופאים, אמרו אותם, לא תשאר כאן, והלכתי הביתה והכשרתי את עצמי לקראת הניתוח, שגם אם נתנה מיד בעבור, ואז התחילו לפרטם אותי גם בסטרואידים, שזה היה נפלא. זה פשוט היה נפלא. בכלל אני רוצה לומר לכם, זה חשוב אולי כאיזשהו מין העמדת פנים הזה, פוזה. טוב, מה לעשות, אבל אני מאוד מרגיש כך. כמובן שזו אמירה שבדיעבד, מי שיכול לומר חוכמה בדיעבד, בוודאי שאפשר לומר כך. אבל אם אנחנו מתייחסים לחיינו כאל סך כל ההתנסויות שאנחנו עוברים, זו הייתה אחת ההתנסויות המעניינות ביותר, ואני מרשה לעצמי לומר שלא הייתי מוותר עליה. זה היה מאוד מאוד מעניין. אבל זה היה מעניין במיוחד, משום שכעבור כמה ימים, כאשר העניין התפרסם ברבים, הייתי אז איש חשוב. צלצל היה מאוד שני, ועל ההצעה, ההצעה הזאת, אני מודה לו עד עצם היום הזה, מכיר לו טוב ותודה. אבל נשמע, לא עושה טוב אם אתה כבר הולך להתנתח שם, אז אולי תכתוב איזה ספר. אמרתי, יש לך רעיון נפלא. רעיון גאון. במקום לחשוב על הניתוח, אני אחשוב על הספר. שזה הבדל גדול מאוד. וביום התחלתי לכתוב את הספר. הספר הזה יעמוד לגורלו ולמשפטו ולא לקץ הימים, וכל אחד יוכל לכבד את דעתו עליו, אבל יש כמה דברים שהם דברים ניצחים, ואין עליהם ויכוח.
קודם כל, אני חושב, אני לא יודע כמה זמן ויליאם סיימון כתב את הספר שלו על הדיכאון. אני חושב שזה ספר שנכתב במירוצי, והכל בגלל הסטרואידים. זה היה פשוט נפלא, זה היה טריפ נהדר. כתבתי את הספר הזה בחודש ימים. חברות וחברים, מי היום אומר לכם, אל תכתבו ספר, אלא תעתיקו את הספר, כתיבה תמה, תרגום כי ניקח לכם חודש. זה הרבה זמן שהוא משעמם להעתיק ספר. זה היה חודש של ניצלות, התחלתי לכתוב לפני הניתוח, המשכתי תכף ומיד אחריו. שם הספר, כפי שאולי חלק מכם יודעים, נקרא, שם הספר הוא "זה הניתוח שלי". כי לא חשבתי שבאותה הזדמנות אני רוצה לכתוב רק על הניתוח, אלא באותה הזדמנות אני רוצה לכתוב גם על ניתוח במובן של האנליסיס שלי, איך אני מנתח את המצב. משום שאני חושב שכל יום אחרי התקשיתי להפריד בין המצב לבין הבריאות והמצב, מה שנקרא המצב, כן? במרחב. בדרך כלל גם פלש חיי הפרטים, אז לא חשבתי שזה יהיה נכון להפריד או להעביר קו של הבחנה בין הכללי לבין הפרטי. לא הצלחתי לחזור לרענן את הזיכרון הבוקר, כאמור, אבל אני חושב שכמה מן ההבחנות שנכתבו כבר לפני 6 או 7 שנים, תוקפן יפה גם למצב היום, ואולי ביתר תוקף וביתר שאת יכול מאוד להיות. הספר הזה לא עבר מעולם עריכה ולא בפסיק. היה לו כביכול עורך או עורכת, אני כבר לא זוכר, לא שונה שם שום דבר. זו הייתה הזדמנות כמעט בלתי חוזרת על פי ניסיוני להסתכל פנימה. גם החוצה וגם פנימה. להסתכל פנימה ולבחון כל מיני דברים שאתה בוחן כאשר אתה יודע בוודאות שקלטה אליך הרעה. כאשר באתי לפרופסור צבירה שיושב איתנו כאן, והוא מסכן היה צריך לנתח אותי, קודם כל בגדר גילוי נאות, גילוי נאות, גילוי נאות. אמרתי לו שאני מתכוון לכתוב ספר. ולא הייתי רוצה, אמרתי לו שתראה את זה כאילו, כי היום זה יכול להיות שמה קצת מהיום, לא, אני כותב, אני דווקא נותן לך אשראי. ופרופסור רם, על פי מה שהוא מחויב, הסביר לי מה צפוי לי. וצפוי לי כל מיני דברים לאו דווקא חיובים. למשל, דבר אחד שזכור לי באופן עמוק, באופן מיוחד, הרעה שאני זוכר. הוא אמר לי, תשמע, אחרי הניתוח יכול להיות שיהיו לך התקפים אפילפטיים. ולכן כאשר אתה עולה נניח לדוכן כדי לנהום, אתה צריך לקחת את זה בחשבון. לא, מה משמע התקף אפילפטי, אני עולה לדוכן, זאת אומרת, אני עולה לדוכן, זו הסיבה שעכשיו אני יושב דרך לסתם. אני עולה לדוכן, נניח בכנסת, כן, או בכל מקום אחר, אז פתאום יש לי התקף אפילפטי, זה ממש לא נראה לי, ההבחנה הזו. ואז באתי ל... וזאת באנו על החתום להסכמה בין הרופא הטוב שלי לביני על חלוקת עבודה. אמרתי לו, צביקה בארבע עיניים, אני לפעמים מרשה לעצמי לקרוא לצביקה,
צביקה, אתה אחראי להוציא לי את הכדור טניס הזה מהראש, אולי את הכדור טנטום, ואני אחראי להתקפים האפילפטיים. לא יהיו לי התקפים אפילפטיים. למה סתם? כאילו אני יכול לשלוט בזה, אבל... אבל אני בכל זאת, אבל בכל זאת יש בזה משהו מן האמירה הזאת שלי. אני מאמין במידה רבה, בעזרת הרופאים, אני מאמין גם בריפוי עצמי. ובאיזה משמעת פנימית, ביכולת שלך לשלוט במה שקורה לך. בהרבה מקרים אחרים שהיו פחות דרמטיים מאשר גדול, ברור שאני חושב שאפילו הוכחתי לעצמי, פחות או אחרים שריפאתי את עצמי. לסיום אני רוצה לומר לכם כך, כי אני צריך לסיים. אני רוצה לומר לכם כך. לאחר שאתה עובר את ההתנסות הזו, שאמרתי כבר שלא הייתי מוותר עליה, אני חושב שגם מראש, אבל בוודאי בדיעבד, אתה צריך בכל שנה ללכת באיזושהי בדיקה כדי לוודא שהכל בסדר ולא נשאר שם יותר מדי. ויותר למה שמצבי מאז הסתפר להם שיעור, כי הרי בנוסף לגידול, הגידול הרי גורם לבצקת, כפי שכולכם יודעים, לימודכם המתקדם ברפואה. והבצקת הזו מילאה את הקופסה הזו שנקראת גולגולת או חוש או מה שזה לא יהיה, שהיא הרבה יותר מפחידה ממנו. תחשבו על זה. לב, זאת התחושה שלי לפחות, הוא כבר יותר מהיר לנו קצת. אנחנו מתעסקים בו גם במובנים הממשיים אבל גם במובנים המטאפוריים. כל הזמן אנחנו מתעסקים עליהם, אנחנו מדברים גם בדם ליבנו כל הזמן כאלה הולכים ובמרי ליבנו. המוח הוא בכל זאת תעלומה, הוא קופסה חתומה. לא רק שהוא קופסה חתומה ותעלומה, אלא הטיפול בו, תחשבו על זה, הוא הרבה יותר ברוטלי. תן לו לב, בסדר, מצנתרים אותך, מכניסים לך פה, לא מי יודע מה. צריכים לפסס לך את הגולגולת. זו לא מחשבה נעימה בכלל. לנסור לך את הגולגולת מאוזן לאוזן. אגב, בסוף ההרצאה, בסוף ההתדיינות כאן תהיה הפגנה אם תרצו, כן? ומפה עד פה. בגלל רמת השיער אתם פשוט לא רואים את זה. אבל זה שם. זה משהו ברוטלי באופן נפלא. איך אתם עושים את זה? צריך לבדוק כעבור שנה וכעבור שנתיים, ואם כעבור שנתיים זה בסדר, אז הכל בסדר. כעבור שנה, אני לא זוכר, כעבור שנתיים אני זוכר. אני זוכר כי זה היה באמצע מלחמת לבנון, בזה אני מסיים. באמצע מלחמת לבנון השנייה, אני ישבתי אז שם על גדר הגבול, משם בגליל, הקציר שוטף עלינו מכאן ומשם, ואז בדיוק, אני מסתכל ברמה, אני רואה יש לי תור ל-MRI. אמרתי, מה, אני אסע ממרגליות לתל אביב, באמצע מלחמה, מה אני משוגע? אבל בסוף שוב חזקה עליי מצוותה של אשתי, והחלטתי לא להסתבך איתה, אז נסעתי. נסעתי כבר שעת ערב, בדקו אותי, נתנו לי את הדיסק, הרופא כבר לא היה, שאלתי לו את זה על שולחנו, כעבור יומיים הוא חזר אליי, טלפן אליי, שוב הייתי במרגליות, ואז פרופסור ציון אמר לי את המשפט הבא: יוסי, הכל בסדר, לא נשאר לך שם שום דבר. אמרתי פרופסור, עד כדי כך?
ממש שום דבר לא נשאר. ואז הוא אמר, נשמע, יוסי, בהכירי אחרים, גם מהחבורה שאתה משתייך אליה, מרצון, מאונס, ראיתי כאלה שם שמסתדרים הרבה פחות. ודווקא הם מתקדמים בחיים. אז כרגיל שאהבתי עידוד מילים דברים, אבל אתם רואים שלא הגעתי לשום דבר. תודה רבה לכם. טוב, עוד לא סיימנו. הזכרת בשיחות שלך, בספר שלך, הזכרת שני איברים עיקריים, הלב והמוח, ודיברת עכשיו על התעלומה שנעשית בתוך המוח. אני רוצה להעביר אותך בכלל אלפי שנים אחורה, ללפני הספירה, ואנחנו עושים פה דבר נפלא, אני מרגישה שאנחנו ממשיכים את הדור הזה. ואני ישבתי בבית והכנתי, פשוט רציתי לחקור ממתי מוכר המוח וממתי דובר הלב. ונלמד קצת יחד. כשההתייחסות הראשונה למוח נמצאה כבר במהלך התקופה הנאוליתית, מדובר על 8,300 עד 4,500 לפני הספירה, שבה הוזכרה פעולה נאורוכירורגית שהזכרת אותה בערך, הטרפינציה, עשיית חור בגולגולת של אדם חי, ושכנראה ליוותה את הפרקטיקה הכירורגית הראשונה. ייתכן שהטרפינציה בוצעה לצורך יציאה או כניסה של רוחות שהאמינו שהן גורמות למחלה, זה מתאים לך פה לספר, או כתרופה לפרקוסים, לכאבי ראש, דלקות ושברים. הטרפינציה נודעה במצרים העתיקה. גם היפוקרטס וגלנוס כתבו על הטרפינציה שבפועל נמשכה לאורך כל ימי הביניים אל רנסנס. פעולות אלה היו לעתים קרובות מאוד מוצלחות, והמטופלים שרדו את הטיפול כפי שהם העידים גולגלות שירות צמיחה מחודשת של העצם, וכפי שקרה לך אתה. שרדת יפה. ההתייחסות למוח נמצאה גם בכתבי השומרונים וגם במצרים העתיקה. הפפירוס הכירורגי על שם אדווין סמית, הוא היה אג'יפטולוג אמריקאי, הוא התעוד העתיק ביותר שנמצא עד כה של הידע אנטומי ורפואי שהיה קיים במצרים העתיקה. המסמך הזה נכתב ב-1700 לפני הספירה, ומבוסס אף על ידע קדום יותר. הוא מתאר תצפיות אנטומיות, בדיקה, אבחון ופרוגנוזה של התערבויות כירורגיות בפגיעות מוחיות וגופניות. הפפירוס הזה, בניגוד למקורות קודמים אחרים, בהם כל עולם הרפואה היה עטוף בהילה מאגית ובמעשי כשפים, מבוסס על התנסות ותצפיות עובדתיות. תאר לך, 1700 לפני הספירה. הוא מעלה תיאור ראשון של מפרקי התפר של הגולגולת, קורמי המוח, המשטח החיצוני של המוח, הנוזל הימי שעוטף את המוח והפעימות התוך גולגלתיות. הפפירוס הזה מיוחס לאימוטפ. אימוטפ היה כומר, ארכיטקט, מרצה, אסטרונום, רופא, מחשב בחצרו של המלך זוסר, שליט השושלת השלישית במצרים, ב-2980 לפני הספירה. והוא ייסד לו בית ספר לרפואה בעיר ממפיס, והיה פטרון הרפואה, והוא העלה לדמות של אל רפואה, והיוונים, הרומים והנוצרים הקדמונים סגדו לו במקדשים ובכנסיות לכבודו. עכשיו, גם בין חכמי ישראל והן בין אומות העולם שררה מחלוקת ממושכת היכן מרכז החוכמה, האם בלב או במוח. המילה מוח מופיעה בתנ"ך, אך במובן של במשמעות של מאור, מוח עצם, ולא במשמעות של ברין, של מוח. והפסוק הוא מוח עצמותיו ישוקה. איוב כ"א 24. אתה היית שר חינוך, אז אתה בטח יכול לאמת את זה. עכשיו, מהתנ"ך נראה דווקא שהמחשבה יוחסה ללב. להקשיב לחוכמה אוזניך, תתה ליבך תבונה. ובראשית ו' 5, וירא אדוני כי רבת רעת האדם בארץ וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. ויש פסוקים שמייחסים ללב שהוא מקום המחשבה ומקום הרגשות, לב שמח יטיף פנים ובעצבות לב רוח נחאה. בספרות המדרשים אין דעה אחידה בנושא, אם כי רוב המקורות ייחסו ללב את הרגש והדעה. אבל מכמה ביטויים בתלמוד, למשל יש איזה ביטוי אין לו מוח בקודקודו, אז גם בתלמוד גם היו כאלה שיחסו למוח את פעולת המחשבה. גם בתלמוד כבר
מופיעים תיאורים של פתיחת הגולגולת כדי להוציא טפילים מהמוח. במשנה מוזכר מכשיר בשם מקדח של הרופאים, ששימש כנראה לביצוע טרפינציה. ובירושלמי מתוארת הפעולה של מעלין עצם הראש, שמכוונת כנראה לתיקון שבר דחוס או לקומפרסיה. מבחינה פתולוגית מוזכרים בתלמוד ובספרות ההלכה מצבי דלדול מוחי, אוטו מוחי, הידרוצפלוס, הדבקת הפילית, שיתוק גפיים ואולי גידול מוחי. מבחינה חבלתית מתואר בתלמוד קרע של קורמי המוח, חוט השדרה וחתך של חוט השדרה. עכשיו, בימי הביניים נמשכה המחלוקת שנושאה היכן המחשבה, הזיכרון, הרגש, במוח או בלב. אסף הרופא דווקא במאה השביעית לספירה כותב, הלב הוא בית חדר הנפש המערער והחושב והמייעץ, ומשם יוולד עומק החוכמה והבינה. באופן דומה קבע רבנו סעדיה גאון במאה העשירית לספירה שמשכנה של הנפש בלב בני אדם, ואפילו הרמב״ם קבע שבלב שם המחשבה והדעה והרצון והשכל. מפתיע. הרמב״ם. לעומתם כותב רבנו בן יוסף אבן פקודה ב-1080 לערך, והמוח משכן הכוחות הרוחניים ונבוע הרגש ושורש העצבים. עכשיו, באופן מקביל התנהל ויכוח בין חוקרי יוון ביחס למיקום הרגש והמחשבה. ביוונית קוראים למוח אנצפלון, שפירושו שבראש, אבל לא התייחסו למה בתוך הראש, ומאז הבנו שהם פשוט לא ייחסו למילה מוח איזושהי חשיבות. פיתגורס ייחס ללב את מקור התאווה, אך הוא היה היווני הראשון ב-496 לפני הספירה, שייחס למוח את המחשבה והחוכמה. כך סברו גם אלקמאון, תלמידו של פיתגורס, בשנת 500 לפני הספירה. הוא היה חבר בבית ספר לרפואה של קרוטונה, שוכנת בדרום איטליה, כי במאה החמישית לפני הספירה היו בתי ספר לרפואה שכללו פילוסופים ומורים שעסקו בלימודי רפואה, מתמחים וסטודנטים. בניגוד לחבריו, אלקמאון התמגד באדם ולא בקוסמוס. ספרו Concern in Nature על הטבע היה אולי תחילתה של הספרות הרפואית היוונית, ורק חלקים ממנו נשתמרו. אלקמאון צידד לא רק בפילוסופיה אלא גם במחקר, כולל דיסקציות במטרה להבין את גוף האדם. הוא צידד בקומבינציה של התבוננות ובמחקרים באמצעות ניסויים, בגישתו זו הייתה ייחודית בתקופתנו. ואחריו היפוקרטס. אז מה אנחנו יודעים על היפוקרטס? אנחנו יודעים שיש שבועת היפוקרטס, שהוא היה רופא, אבל הוא היה מעבר לזה כמובן. בשנת 460 לפני הספירה, הוא אבי הרפואה המערבית, זיהה את המוח עם אינטליגנציה, חלימה ומחשבה. היפוקרטס דגל בתצפיות קליניות, אבחון ופרוגנוזה, וטען לראשונה שלמחלות שונות, סיבות שונות. הוא שלל את הדעה הרווחת בתקופתו שהמחלה היא כלילת האלים, והאמין שבאדם, כמו שאמרת, תמונים כוחות הבראה רבים, שבתנאים הנכונים, מנוחה, תזונה נכונה, באוויר צח, שמירה על היגיינה, הוא ימצא אותם ויחלים, הגוף יתגבר וינצח את המחלה. וכמובן האתיקה הבסיסית של הרפואה הוכתבה ונשמרה עד היום בשבועת היפוקרטס, ובנויה על עקרון הסודיות, האיסור לפגוע בחולה ובהתחייבות לטפל בכל אדם בלי הבדל גזע, דת, לאום או עמדות פוליטיות או חברתיות. עכשיו, אני יכולה עוד לדבר, יש רבים וגדולים הם חכמי יוון כגון אריסטו, אירופילוס, אפלטון וכל אחד העמי שלו, אבל כדי לקצר ולמקד את העניין ולפתוח בוויכוח כאן, אני רק רוצה שיש קורפוס, שמבחינה, אנחנו מדברים פה על ספרות ורפואה, אז הפעם אני אתייחס לספרות כספרות מלפני הספירה. הספרות מדברת על קורפוס היפוקרטיקום, אוסף של היפוקרטס, ולא רק של היפוקרטס, מיוחסים אותו להרבה יוונים אחרים, לבניו ולחתנו ולמלומדים אחרים, שכולל 72 ספרים ב-59 מאמרים, שעוסקים בכל תחומי המוח בכל תחומי הגוף, באנטומיה, פיזיולוגיה, בפתולוגיה, גינקולוגיה, כירורגיה, ואלפי שנים הקורפוס היפוקרטס היה הדבר שבו האמינו,
ואותו למדו. כמובן שהיו בו דברים, תיאוריות מאוד פסאודו-רפואיות על תורת הלכות, על איזה נוזלים משונים שהם מאוד חשובים בבריאותו של אדם, כמו דם וכיח במראה צהובה ומראה שחורה, אבל היו גם... היפוקרטס הוא פשוט הפך את העולם, זו הייתה מהפכה מדעית. הוא דיבר על הרפואה במונח ניסיוני, הוא התייחס על הרפואה כמקצוע בפני עצמו, שלא היה עד אז. הוא דיבר שהרפואה הוא בכלל, הוא הפריד בין הדת לרפואה, והרפואה היא על סמך תצפיות ומסקנות ומדע, ויצר את המהפכה העולמית הזאת, שיכולים לדון בה עוד הרבה, אבל לשם קיצור אני רק רוצה לסכם את זה. וכעת אנחנו נעבור לשאול שאלות את יוסי שריד ואת המנתח של פרופסור צביקה רם ופרופסור אבי אורי, ואני חושבת שניתן את המיקרופון לפרופסור צביקה רם לתאר לכם, ובייחוד לרפואנים שיושבים כאן, כיצד נעשה ניתוח מוח, איזה סוגי גידולים, מהם הסימפטומים שגורמים לנו לחשוד שיש תהליך תופס מקום. פרופסור צביקה רם, בבקשה. תודה לימור. ברשותך, אני אדבר על משהו אחר לגמרי. ביקורת אחת יש על מה שיוסי אמר, במסגרת הסיבוכים הפוטנציאליים שהזכרתי לו, לא אמרתי לו... בראש. באזור פרונטלי פרסגיטלי מימין, נכון? קרים מיד ימין? כן, מימין. או כמו שאמרתי, כאן. אז יוסי נתן מוטרד מהנושא של ההתקפים האפילפטיים על הדוכן, ואני חושב שהסברתי לך אז, ואני אומר גם היום, אם אתה מסתכל בערוץ הכנסת, נראה לי שלא מעט אנשים שיש להם התקפים אפילפטיים על הדוכן, וזה עובר די בשלום, וזה לא נראה כמשהו חריג. הסיבוך היותר משמעותי שהסברתי את יוסי היה שהוא יצטרך לא להשתמש בקונדישנר שלו במשך תקופה של חודש-חודשיים אחרי הניתוח. אבל למה? רמת השיער שלו לא הצריכה אף פעם כזה קונדישנר. אבל בואו רגע נדבר באמת על האספקטים הפחות טכניים. אני חושב שזה לא כל כך מעניין לדעת איך עושים ניתוח בראש ואיך פותחים ואיך מנסרים. אני חושב. יכול להיות, אבל הפרורגטיבה שלי, אני יושב כאן, אז אני אגיד את מה שאני חושב שכן חשוב לומר. ואחר כך מי שנורא ירצה לשמוע על הפרטים הטכניים ישאל, ואני אשאיר גם את הכתובת של האימייל שלי, ואני מבטיח לענות לכל אחד שיש לו שאלה או שרצה לעבור ניתוח עצמי להתנסות החשובה כמו שיוסי אמר. הקשר בין היכולת השכלית, מחשבתית, מופשטת, נפש האדם, איך שתצאו לקרוא לזה, שדרך אגב אין לנו הרי מושג מה זה, ולאף אחד מאיתנו, כולל הרופאים הכי פרופסורים שישנם, אין לנו שמץ של מושג על מה אנחנו מדברים. לכן אנחנו גם הרבה פעמים נוטים להתעלם מהאספקט הזה, ולהגיד, זה לא קיים, אנחנו מבינים את המכניקה. אנחנו יודעים איך אדם זורם, ואיך הלב מתכווץ, ואיך הנוירונים עובדים, או איך פותחים את הראש, או איך סוגרים את הראש, אבל זה הכל נונסנס. כי בסיכומו של דבר, אנחנו בתור בני אדם משהו שהוא מעבר לזה, ואת אותו משהו שהוא מעבר לזה, אנחנו לא יודעים מה זה. אז באחת הפריבילגיות שיש במקצוע שלי, שאנחנו יכולים לחקור בזמן אמיתי ולנסות להתקרב לצ'ופשיק של התובנה של מה זה נפש האדם. וספציפית אצלנו במערך הנוירוכירורגיה באיכילוב, אחת ההתמחויות הגדולות שלנו זה ניתוחים שאנחנו עושים בעירות, שהחולים לא ישנים, ויש מספר אינדיקציות למה צריך לעשות את זה. למשל, כשיש גידולים באזורים שקשורים לתפקודים של דיבור, או של זיכרון, או של תנועה, אתה רוצה לקבל יותר לתוך המיקרופון. הפוך. מפה? אתה רוצה ש... תחתור? בקיצור, אתה צריך שהחולה ישתף איתך פעולה כדי שתוכל לנטר את מה שקורה לו, לראות אם קיימת הפרעה בדיבור, קיימת הפרעה בחשיבה, קיימת הפרעה בתנועה, בזיכרון וכו'.
והדבר הזה היום הפך למשהו מאוד שגרתי, אנחנו עשינו כבר הרבה מעבר לאלף ניתוחים כאלה, עד שלפני בערך 3 או 4 שנים, אנחנו התחלנו גם לעשות כל מיני הערכות, נקרא לזה נוירופסיכולוגיות, לא ניכנס לפרטים הטכניים, ואנשים שנראו לנו פרפקט לגמרי, כשהיינו מתחקרים אותם בשאלות הקצת יותר לעומק, היום אנחנו נשמע, דוקטור, אז הייתי צנוע, לא, אמא שלי, אם הייתה שם הייתה אומרת, זה פרופסור, כן, אבל תשמע, דוקטור, אני שונה, משהו שונה. מה אתה שונה? אי אפשר להגדיר את זה. ואז אנחנו, זה לא שהבנו, כי זה היה לנו ברור, פשוט התעלמנו מכל הנושא הזה שהבן אדם זה לא מכניקה, הבנו שיש הרבה תחומים נוספים שאנחנו גם לא יודעים עליהם, וגם לא יודעים איך לנטר אותם, לא יודעים איך לבדוק אותם. וזה הפך להיות אחד האתגרים הגדולים שהיום אנחנו הצבנו בפנינו, והוא לא להסתכל על הבן אדם בתור אחד שמסוגל לדבר, לזוז, להרים יד ימין ליד שמאל ולהגיד הבן אדם הזה פרפקט, אלא לנסות להבין את התפקודים היותר עדינים, התפקודים היותר משמעותיים, התפקודים הקוגניטיביים של הבן אדם, ולשמור עליהם תוך כדי הניתוחים. וזה התחיל פרויקט שהוא פרויקט מרתק בשנים האחרונות, שבו אנחנו בוחרים לנטר את החולים האלה בהתאם למקצוע שלהם, לדברים שחשובים להם, לעדפות שלהם. כשהחולים הראשונים שהתחלנו ליישם את זה היו חולים מוזיקאים. אנחנו יצא לנו לנתח מספר מוזיקאים מהתזמורת הפילהרמונית, אפילו מספר סוליסטים מאוד מפורסמים, ואנחנו לא יודעים, היום אנחנו לא יודעים איפה מרכזי המוזיקה. ישנם הרבה מרכזים שחלקם עוסק בריתמיקה, וחל עוסק באינטרפטציה יותר מפשוטת, אבל משם התחיל אותו פרויקט, והפרויקט הזה נעשה בשיתוף פעולה עם המערכת של ההדמיה המאוד מתקדמת אצלנו, של ההדמיה ה-MRI התפקודי, שבהם נתנו מטלות שונות שקשורות למשל למוזיקה, ובדקנו איפה אנחנו רואים את השינויים במוח, ובזמן הניתוח אנחנו עושים את הניתוח והגיורי של אותם אזורים, בניסיון לשמר את התפקודים האלה. משם זה התקדם לאנשים שהחשיבה האבסטרקטית שלהם היא חשובה, פילוסופים לצורך העניין, או אנשים שהחשיבה המתמטית הפיזיקאית שלהם חשובה וכך הלאה. וזה התפתח לנו מהרבה מאוד אלגוריתמים שבהם אנחנו מנסים לחקור באמת את הנואנסים של התפקודים, והנואנסים האלה הם אלה שעושים אותנו בתור בני אדם. קיבלתי הנחיה להציג לברבר ולהעביר את זה לאבי אורי, אז כמו שהבטחתי, אם יש למישהו שאלות טכניות, כמו שאני אומר חשיבה שזה מעניין אתכם, יורו הלכם יותר מאוחר. תודה שביקה, כן. אני רוצה שתדבר על סיבוכים נאורולוגיים כתוצאה משגיאות של ניתוחי מוח או במחלות, אבל בקצרה, כי אני רוצה שחבר'י שלו שאלות והזמן עובר. טוב, בשעה הקרובה אני אתאר לכם את ה... דבר על מה שאתה רוצה. בסופו של דבר זה ככה, בובר אמר לנו, נכון? המורה אומר מה שאומר, והתלמיד משיב מה שמשיב. ככה צריך להיות. ככה צריך להיות. אני אתחיל עם מה שלימור ביקשה, ואז אני אמשיך. אז יוסי, אני קודם כל כבר אז הייתי מאוד שמח שלא הגעת אליי. אתה יודע, אני מסוג המקצוע שלי ומי שאני מייצג אומר לא בהכרח מחולה לחולה כוחנו עולה. יש כאלה שאומרים את זה. אני שמח לכל אחד שהנורוכירורגים, האורתופדים מצליחים והחולה או הפציינט או הקליינט, באמריקה כבר אין פציינטים, יש מטופלים, לא מגיעים אליי. והשמחה היא באמת גדולה. למה? משום שבקלות רבה, וצביקה יכול לתאר לכם את זה, ולצערי, שוב, המחלקות הנורוכירורגיות וטיפולי נמרץ ואחרות הן ספקיות מטופלים למחלקות השיקום. מה לעשות שלפעמים אותו גידול באותו מקום, או במקום, אם חס וחלילה היה במקום פחות נגיש, נכון צביקה, אם אני מגדיר את זה כך, או שמא היה גורם לסיבוכים טרם הניתוח. להחזיר שעון אחורה זה מאוד קשה, ואני מתכוון לשיתוקים שונים. זה יכול להיות גפה אחת, שתיים, שלוש או ארבע, זה יכול להיות חסרים בתחושה,
על פני הגוף, ויכול להיות עיבוד של שליטה על שוגרים, ויכול להיות הפרעות בתנועה כמו רעד באמת בלתי נשלט, הפרעות בדיבור, הפרעות בחשיבה, הפרעות בכתיבה, דברים רבים מתחום הפסיכיאטריה. הרבה פעמים אנחנו נתקלים באנשים אחר חבלות מוח או אחרי ניתוחי מוח או אחרי מחלות מוח שמונות תסמינים שונים שהם מתחום הפסיכיאטריה. אנחנו בשיקום מנסים, תלוי כמובן בפתולוגיה, במה שהחולה מראה לנו, בחסרים שלו, לבנות לו תוכנית שיקומית בהתאם לחסרים ולהדגיש את מה שנותר טוב ולעבוד עליו. לשמחתי יוסי הוא אני לא יודע סטטיסטיקה של בוגרי המחלקות הנוירוכירורגיות, אולי אתה יודע יותר ממני יוסי, אבל סטודנט ממוצע לגמרי. אוקיי, בכל אופן אני לכל אחד שנכנס ויוצא בלי הזדקקות להמשך שיקום, זה כמובן הצלחה אדירה. אם יש שאלות כמובן בתחום הזה, אני רק רוצה להגיד שבספרייה הפרטית שלי לא הצלחתי להשיג את הספר של יוסי ונאלצתי לשאול ממנו, פשוט הספר הזל, הוא לא נמצא, לא יודע בכמה הוא הודפס באופן מקורי, אבל בדי הרבה חנויות שחיפשתי הוא לא נמצא, ויוסי העביר דרך גיסו, והספר מרתק משום שבאמת זה ניתוח ואנליזה והזדהית עם כל פסקה, ויש לי מדף שלהם, לא יותר ממדף, בבית של ספרים שנכתבו על ידי חולים, נחים, אלה שנותרו. לפני שבועיים התבקשתי על ידי שלמה גזית, שהוא אלוף במילואים, להרצות. לפעמים אני מגיע לפינות שאנחנו ברפואה לא תכננו להגיע אליהם. בבית הפלמח היה טקס של מתן הפרסים לספרים ברפואה צבאית על שם יצחק שדה. שני ספרים היו במקרה אנשים, במקרה המדינה שלנו כל כך קטנה, אחד נכתב על ידי קרלוס פורט, רופא שאיבד את ידו השמאלית במבצע קראמה ב-68, ולמרות הפציעה, ורק עכשיו כתב את הספר, כמה שנים עברו מ-68 עד 2011. הוא צולש באותה הזדמנות, אבל המשיך לשרת עם יד אחד, כולל מבחרת 70 יום כיפור, רופא של מפקד אגד רפואה ומנהלת בית חולים מאיר, והמשיך בקריירה ללא יד, ורק עכשיו הוא כותב את זה. והשני הוא דוקטור יורם אשל, פרופסור לגיאולוגיה, שנפצע ביום כיפור, לא רחוק מאיפה שאני הייתי, פגוע מוח קשה ביותר שהגיע להישגים אקדמיים, וזה אולי מה שצביק התקרבים קודם להגיד, לא נשאר לו כלום. ממש, הייתם את הצירים שלו, פגיעה קשה ביותר, הוא גם כותב את זה בספר שלו, והספר נקרא אדם הולך הביתה, וגם לו לקח 37 שנים לקחו עד שהוא כתב את הספר שלו. זה דוקומנטים שיקומיים וכירורגיים ובהוואי שלנו יוצאים מן הכלל. הספר שאני השגתי שני ספרים, אחד קניתי אותו בזמנו ותרמתי אותו לספריית מדור ספרות רפואה בפקולטה לרפואה, השגתי אותו לפני שנה, וכל רופא או מרצה או סופר תרם איזשהו ספר, וגם אני. את השני קיבלתי מרופא שמאוד מוכר לי, וכתוב לו לראש השנה, קיבל את זה ברכות על היותך אדם ורופא. ובקורס הזה בדיוק כמו שאנחנו מנסים ללמוד להיות לצד הרופא גם אדם. טוב, יושבים פה המומחים, יושב פה הפציינט יוסי שריד, יושב פה המדתח המעולל פרופסור צביקה רם, יושב פה המומחה לשיקום נוירולוגי, ואני בהחלט פותחת את הדיון לשאלות שלכם, ומי שרוצה יודע את ההליך. שלום, לי קוראים יאיר, לומד פסיכולוגיה וכלכלה. רציתי לשאול את יוסי, דיברת על משמעת עצמית פנימית בהימנעות מהתקפים אפילפטיים, אז רציתי לדעת קצת איך זה עובד, איך עושים את זה.
אני רק איך לומר לך, אני יש לי לפעמים הרגשה שאם אני ממש אתמקד במפגע, במחוב, ואני אנסה ללמוד אותו, ומה בעצם רוצה ממני, מה רוצה מהחיים שלי, כן? ולמה פתאום הוא התרגש ובר? ואני נגד ניסויים בבני אדם, אבל אני לא נגד ניסויים של אדם בעצמו. זה בסדר, אם אדם רוצה להתנסות, ואם רוצה לנסות את זה משום בעיה, רק שלא יש לך את הבן שלו בעצמך, תמיד בזמן הזה. אני מאמין שאחרי מין סוג כזה של התבוננות במה שקורה לך, בתהליכים שעובדים עליך, ואתה ממש מעניין, זה ממש מעניין אותך, כי קודם כל לעתים קרובות זה כואב לך, ויותר לומר שהכאב זה הדבר הגרוע מכל. אני חושב שיכול להיות שבסופו של דבר אתה מסוגל לאתר את הבעיה ולנסות לפתור אותה, וזה בעצם מה שהתכוונתי, כן? מדבריו של סליקה שכרגיל למדתי מהם לא מעט, בכל זאת גם היה בהם יותר משמינית של אכזבה מבחינתי, כי אני אגיד לכם למה, כי הבנתי שרק לאחר שאני כבר סיימתי עם הניתוח שלי, הם התחילו לבדוק נניח מסיקאים. צביקה לא יודע, אבל בין השאר יש לי, לא, יש לי כישלונות מסיקאים מוכחים. קודם כל, על פי מצוותה של אמא שלי למדתי 11 שנים כינור. וואו. ולמדתי קומפוזיציה. ובגלל האמביציה החזקה כנראה של אמא שלי, הגעתי למורה הכי טוב לכינור בארץ באותם הימים. שמו לורנד, שלום היה, כי הוא מת. לורן פניבר שהיה הקנה הראשון בתזמורת הפילהרמונית, לימים ירד מהארץ, לא חשוב, היה הקנה הראשון בתזמורת הכי חשובות בעולם, שווייץ המערבית, מונטריאול וכיוצא בזה. והוא הסכים ללמד אותי, והוא לימד באמת רק את האנשים הכי מוכשרים, את הכנרים הכי מבטיחים שהיו בארץ, ואני לא הייתי כזה, הייתי צר להודות, הייתי כנר די ממוצע. ויום אחד החלטתי, הוא היה הונגרי בקושי, דיבר עברית, היה לו מבטא כזה. החלטתי לשאול אותו, ידע, המורה, קראו לו, המורה. המורה, לא בדיוק בנוסח הזה, כי את זה הוא לא היה מבין, אבל בערך. מה ראית ללמד תמיד כמוני, שאני לא, כנראה, קרוב לוודאי, לא נועדתי לגדולות בתחום הכנרות. ואז במבטא הונגרי הכבוד שלו, הוא אמר לי, יוסי, אני מאוד מאוד אוהב לשמוע אותך מדבר. אז לא הייתי יודע שאתם מכונים אנשים מכוננים במוסיקה, כן. טוב, זה סתם בשביל שעשע. שאלות מהקהל? כן. בואי. את יכולה לשאול פה במעמד, תציגי את עצמך. אוקיי, חלק מהאנשים מכירים אותי, שמי דוקטור עדנה קצנלסון, אני לימדתי את השיעור הקודם על הבימה הזאת, אני מלמדת בספר לרפואה. שתי נקודות אני רוצה. קודם כל, אני מודה מאוד ליוסי שריד על הספר שלו. אני עצמי עברתי ניתוח דומה, ואת כל ההכנה עשיתי דרך הספר שלו.
אני ביקשתי אז ממנו את הספר כמה ימים לפני הניתוח, לא היה לך, ואמרת שתנסה להשיג, וזה היה דחוף לי, איכשהו הלכתי לספרייה והשגתי, ואני אסירה תודה לך על ההכנה הפסיכולוגית הנדירה, קראתי אותו כמה פעמים, והוא גם עורר בי תקווה, וגם היה מבחינתי יותר ממה ש... כל מה שאפשר היה לעשות. כנראה יצאתי בסדר, אלא אם כן הסטודנטים שלי יגידו שאני טועה בגדול ויצאתי אחרת, אבל אני, גם אני אולי שייכת לסטטיסטיקה הזאת. עוד נקודה אחת, מי שיבחן את הבעיה שלי היו הסטודנטים שלי לרפואה בשנה השנייה, שבאחד השיעורים היה לי איזה לפסוס של שנייה, והם ניגשו אליי אחרי השיעור וגם פנו לראש החוג ואמרו לי, את חייבת לראות נוירולוג, וכיוון שיש לי אמון גדול בסטודנטים שלי, הלכתי לראות נוירולוג שיבחן את הבעיה. אז אני אסירת תודה לסטודנטים שלי שגם יבחנו וגם היה להם מספיק אומץ לבוא וישירות לומר למורה, את חייבת לראות נוירולוג. פרופסור צבי קרלם, למרות התנגדותך בנחישות שעשית את זה, אותי כן מעניינים הסימפטומים או מה מרגיש אדם שיש לו תהליך תופס מקום במוח, איזה סימנים יכולים להזהיר אותו שהוא צריך אחרי לפנות ולעבור בדיקות וברור? אני אענה על השאלה שלך. אני רק רוצה להזהיר, אני רוצה להזהיר אתכם בתור סטודנטים לרפואה, אחרי שאני אגיד לכם את רשימת הסימפטומים שלימור ביקשה שאני אגיד לכם, דברים טובים, אני אומרת להפסיק להיות ציני, אני לא ציני, דברים טובים לא יצאו מזה. אני הייתי בגילכם סטודנטים לרפואה ועבדתי בתור אחות בבלינסון, רגע, זה לא סיפור, וסבלתי באמת, יוסי אמר שהוא היפוכונדר, אבל אני סבלתי באמת מכל מחלה שהייתה באינדקס של הריסון, הספר לרפואה פנימית, וכמובן שלחתי בדיקות בהתאם. עד שיום אחד מנהל המחלקה שהיה אז בבלינסון קיבל מכתב מראש המעבדות בבלינסון לשאול איך זה שהפציינט רם עדיין חי. שלחתי באמת כל מחלה וסבלתי, היה לי מפרפיריה ועד הכל, עשיתי אז עשו בדיקת צפרדע לשחפת, זה מה שעשו אז. אז שלחתי בדיקת צפרדע לשחפת, הכל היה לי, שלושה בסירה אחת זה ספר של אנשים בריאים בנפשם ובגופם. אבל נחזור לשאלה של לימור, בעצם כמעט כל סימפטום יכול לרמז לאיזושהי בעיה שקיימת במערכת העצבים. החל מכמעט שום דבר, זאת אומרת, תתפלאו לדעת, אבל למעלה מ-50% מהאנשים עם גידולי מוח אין להם כאבי ראש. ככה שהיעדר כאב ראש הוא לא מהווה ערובה לזאת שאין לבן אדם גידול במוח. אבל באופן מדעי יבש, זה דבר שאני די שונא אותו, ולמרות שאני מאוד מתעקשת על זה, הופעה של אני מצטער, לקחת סיכון שהזמנת אותי, תסעי במחיר. אני מאוד נהנית. ההופעה של חסר נוירולוגי פרוגרסיבי. כלשהו, זה יכול להיות חולשה הולכת וגוברת ביד, הופעה של צליעה בגלל חולשה של רגל, הפרעה בתחושה, הפרעה בראייה, הפרעה בדיבור, כל סימן נוירולוגי שקיים והוא מתקדם, הוא יכול להתקדם מאוד לאט, הוא יכול להתקדם מאוד מהר, כל אחד מהדברים האלה, הוא מסמן את הבעיה הפוטנציאלית שיכולה לגרום מגידול מוחי. אבל אין בזה כמובן שום מתכון בטוח לאבחון, ובדרך כלל ככל שקיימת יותר ערנות של הרופאים המטפלים או של הבן אדם עצמו לבעיה, ככה זה יותר מוקדם. אני יכול לומר לכם, לפני שבוע ניתחתי אישה מאוד אינטליגנטית, עורך הדין של פטנטים די מפורסמת, שלפני שנתיים התחילה להרגיש חולשה של יד ימין, אבל אני אמרה לעצמה, נו, גם טרומפלדור מסתדר עם יד אחת, אני אמשיך, אני מצטט, מה שנקרא ורבייטים, והיד הלכה והשתתקה עד שעשתה יד משותקת לגמרי, ואמרה, לא נורא, כבר התרגלתי, אני מסתדרת מצוין, אני מצליחה לכתוב ולבשל ולאכול והכל בסדר. ועד לפני חודש היא התחילה לראות שהרגל שלה מתחילה להיות משותקת.
והיא התחילה לצלוע. פתחו אמרה, נו, נלך יותר לאט, אבל אז הבינה שבאמת כנראה זה לא ניתן לתחייה, והגיעה לבירור שכמובן גילה שיש לה גידול מוחי. היא נותחה בהצלחה וחזרה לתפקד, וצילמתי אותה באייפון שלי אתמול כדי להראות את זה עוד פעם לאמא שלי. היא עד היום מפקפקת במה שנעשה. אם יש לך שאלות נוספות לימור? אני חושבת ששיתפת פעולה בצורה בלתי רגילה, התגברת על אנטגוניזם באמת, כי יושבים פה גם סטודנטים לרפואה ואנחנו לומדים פה ככה בצורה קלילה כל מיני סימפטומים, קצת היסטוריה של הרפואה וקצת פציינט אינטליגנטי, אנחנו עבר ניתוח ומניסיונו, ואני חושבת שיש חשיבות מאוד גדולה למה שאנחנו לומדים פה בצורה מעניינת ונינוחה ומבדחת. יש פה עוד מישהו שרוצה לסול, אבל הוא חייב לבוא. לא, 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 פרופסור זק רק רגע. לא, זה הוא המורה שלי. אז לא, אל תצא, תישאר. אתה היית מורה שלי, אז אני מכבדת אותך ואני יורדת אליך. בבקשה. פרופסור יוסי זק, רופא ילדים. שאלה אליך רם, כדי שאני אוכל לשאול את יוסי אחר כך. הוא הורדם לניתוח או שאותו השאירו ער כדי שאפשר לראות מה קורה איתו? זה חיסיון מרופא חולה בנושא הזה? אתה מתאים? הוא לא רק שהוא הורדם, הוא נחר כמו סוס יאור בזמן הניתוח עד שנאלצנו להשתיק אותו. אנחנו נדבר. יש מישהו שעוד רוצה לשאול לפני שפרופסור זק יקום ויעלה? אני רוצה לומר משהו על הכאב. אם אין מישהו, אני רוצה לומר משהו על תפקיד הכאב בחיינו. בואו תיקח את המיקרופון. על תפקיד הכאב אני אדבר אחר כך. תודה. הסיבה שאני שואל זה, אתה כתבת בספרך משהו על המרדים שלך? לא. אתה מכיר את המרדים שלך? כן, כן. ואתה מתאר אותו כמו את... זה ניקוי בספר. המרדים זה ממש אבטלס. המרדים היה איש חביב ביותר. זה לא בסדר, אנחנו מצלמים את זה לאוניברסיטה, אתה חתור אותי בלך. בבקשה. תודה. אתה הראשון שנפנה את תשומת ליבי ואני חושב שאתה מאוד צודק. המרדים שמיותר לומר מה חשיבותו בכוח, כן? הוא בא אליי לפני הניתוח, ערב הניתוח, כדי שנצפדע אחד לשני, נכיר אחד לשני. ברור לגבי שמהמרדים אתה אפילו יותר מפחד מאשר מהמנצח עצמו. כן, נשמע, חיים ומוות חיים, זה בסדר, נו. חיים ומוות ביד המרדים, ביד האדמה. זה באמת ויכוי. הוא הצטיין בכל השלבים ולא רק בשלב אחד כפי שקרה למרדים אחר במאבק האחרון של הסתדרות הרפואית הישראלית, כי בשלב הראשון המרדים לא נצליח, אבל אחר כך הוא כנראה קצת מרדם. זה ניקוי בספר. הספר הזה, אבל יש לו מעלה, דוקטור קצנסון, זה משהו הזה. יש לך חיי מדף ארוכים, אני חושב שאולי קשה לי. כי רק כאשר אתה נפגע בפגיעה מסוימת, פתאום מתברר לך, ונדמה לך שאתה מתרשם, שאין אדם שלא לקה באותו דבר. זאת אומרת, פתאום תשמע, גם זה היה לו, גם זה היה לו, גם זה היה לו. ומי שלא היה, יהיה. אז יש לך חיי מדף ארוכים מהבחינה הזו, שתמיד יש מועמדים נוספים שעומדים לבוא תחת יזמל המלאכים,
וחלק מהם, או באופן ישיר, או באמצעות שליח, כלשהו מצלפנים אליי, כפי שקרה עם דוקטור קצנרסון, עדנה, ואומר לי, תשמע, זה אגב בשתי המחלקות, גם בלב וגם גם בראש, אומר לי, תשמע, אני, בעלי, אמא שלי, אבא שלי, יכול, אחות שלי, יש לנו בעיה דומה, ואנחנו רואים שאתה בכל זאת איכשהו חי. ודווקא עושה רושם שאתה פעיל, אז יש כל מיני בקשות. אולי אתה יכול להסביר לי מה בדיוק היה לך, אם זה בדיוק מה שיש לי, ומספרים לי על המחלות שלהם. ולפעמים, לעתים די קרובות דרך אגב, מבקשים ממני אם אני יכול לבוא לחולה, לדבר איתו לפני או אחרי, או גם וגם, כדי לעודד את רוחו. וכבר כיתתתי את רגליי במסדרונות בתי חולים שונים. אני מאוד מתמצא בזה, פעם חשבתי לכתוב ספר כמו שיש ספרים על מסעדות, מזלגות, כן, כמה מזלגות, נכון, שלושה מזלגות, ארבעה מזלגות. אני רציתי לכתוב ספר על חדרי מיון, שלושה סכינים, ארבעה סכינים, חמישה סכינים, יש לי התמצאות די טובה, ולא פעם אני הולך לאנשים, אני רואה בזה סוג של מחויבות דרך אגב. אני הולך לאנשים, ואחר כך הם אומרים שזה עזר להם, כפי שידע כאן עדנה, זה שכרי בכל עמלי. אני רוצה להמשיך בזה, רק סליחה, אני אתן לך. בהמשך לשאלה של זק, מגיע? השאלה שלך היא פשוט לא רלוונטית, אם הוא הזכיר את המרדים או לא הזכיר את המרדים, ואני חושב שיוסי לא הבנת את הספר שלך. הספר הזה לא נכתב כרשימת קרדיט לאף אחד. מישהו חשב שזה נכתב כדי להגיד איזה יופי היה המנתח הזה, המנתח ההוא, זה נונסנס. זה תיאור של דרך, ולכן זה גם חשוב לכם בתור הקהל, זה דרך של התמודדות של אדם מסוים בדרכים שלו, עם המצוקה שהייתה לו, ואני חושב שהדבר הזה זה מסר מאוד חזק, לכן הוא גם מדבר לכל כך הרבה אנשים. אנשים שאהבו את העידוד, לא בגלל שהוא אמר איזה יופי, פתחו לי את הראש, סגרו לי את הראש והיום אני הולך ורץ ורוקד, אלא כי הם הבינו שהדבר הזה היא טראומה, היא לייף איבנט מאוד משמעותי לבן אדם, והוא מתמודד איתה בצורה שיוסי התמודד עם שלו, ואנשים אחרים מתמודדים את זה בצורה אחרת וככה הלאה. ואתם, או לפחות מביניכם שהתעסקו ברפואה או בטיפול של אנשים, תזכרו את העובדה הזאת שאנשים שאתם מדברים איתם ומסרים להם לפעמים גם בשורות איוב ומעמדים אותם מול מצבים של סכנה קיומית, הם אנשים שהם צריכים את האמפתיה והם צריכים את ההבנה והם צריכים להרגיש שיש פרטנרים שמלווים אותם ומטפלים בהם ועוזרים להם להתגבר על אותם הבחנות יבשות כביכול שהרופאים מעמידים מולם. וברגע שתעשו את זה, אתם תקיימו את החלק הארי של המקצוע שבגללו אתם בחרתם ללכת אליו. מעבר לזה, כדאי גם שמה שאתם עושים תעשו כמו שצריך מבחינה טכנית, אבל זה לא החלק הכי חשוב והכי מרכזי במקצוע הזה. הסיבה ששאלתי זה פשוט כי אני רוצה לדבר. מה שמוצא חן בעיניי, צביק הרם הוא לא רק כירורג, אלא הוא גם כירורג עם ידע. הרי אומרים שרופא פנימי עוצר מעלית עם היד, וכירורג עם הראש, אבל הוא לא, הוא עוצר גם כן עם היד, כי יש לו את הידע. הסיבה שאני העליתי זה, כי לאור המחאה שיש היום, והעניין של התשלום לרופאים, שוכחים את אותם אנשים חבויים שהם המרדימים, שבעצם הם נעלבים שאומרים להם מרדימים, הם המעוררים. הרבה יותר טוב לקרוא להם מעורר מאשר מרדים, כי הם עוררים את האיש בניתוח. ועד כדי כך קיימות הבדיחות שאומרים למה למרדים יש ריח של אפטר שייב מבית השחי, כי בבוקר הוא קם, שם אפטר שייב על הפנים ואחר כל היום הוא עומד כך. והיות ואני אוהב מאוד בדיחות קלט גזעניות,
ובהזדמנות הייתי בכנס שהיה שם מישהו שנשוי עם אישה ערבייה, וכל הזמן הציק לי, ובסוף אמר לי תספר בדיחה. אז אמרתי, אני את הבדיחה לא יכול לספר, אני לא איש סיפור בדיחות, אני אספר לך ואתה תספר להם. והוא ממוצא איטלקי, ואז סיפרתי את הבדיחה הזאת שקשורה במוח ולכן אני מספר אותה, שגרמני בארצות הברית בא לרופא כירורג מוח ואמר לו, אני רוצה להיות פולני. על הפולני יש בדיחות, עלינו הגרמנים אין. אז הכירורג מוח אמר, תחתום על informed consent שאתה מוכן, אני אוציא לך חצי מוח ואתה תהיה פולני. ואז באמת הוא מספר הכל לקהל, ואז באמת עשו את הניתוח, ואחרי הניתוח הוא בא להוצאת תפרים ושואל אותו המנתח, נו איך אתה מרגיש? הוא אומר, דוקטור אני אסיר תודה, אני מרגיש מצוין. ואז הנוירוכירורג אומר לו, שמע, עכשיו אני יכול לגלות לך, בזמן הביטוח היה דימום, והדימום גרם לי להוציא עוד חתיכת מוח מהמוח שלך, יותר מחצי. ואז הפציינט קם ואמר, מאמא מיה, אז זה לה. יוסי, אני רוצה להגיד דבר אחד באמת בתור אדם שאוסף וקורא עשרות שנים ספרים כדוקומנטים ממוארים של חולים. אתה, החשיפה שלך היא נדירה. זאת אומרת, זה לא מובן מאליו שהפציינט לשעבר יושב וכותב, למרות שכמו שכתבת ונאמר פה, זה היה בשבילך בעצם ריפוי בעיסוק. חוץ מכישרון הכתיבה שהיה לך גם לפני וגם אחרי, וגם הדיבור, כמו שאמרנו, למוזיקה, זה דוקומנט שבאמת יכולים ללמוד ממנו. אני לגבי אפילפסיה רק נזכר שאנשים בעבר סופרים ניצלו את זה, למשל את האפילפסיה, דנטה הכניס את זה לקומדיה האלוהית שלו, הוא סבל בעצמו מאפילפסיה קשה מאוד, הוא מתאר את זה בצורה, הוא בונה על זה פואמה, או דוסטויבסקי מתוך די הרבה ספרים שהוא כתב, לפחות בארבע, הגיבור הוא אפילפטי וזה הוא עצמו, דוסטויבסקי עצמו בעצם, המתכווץ ומפרקש. וככה, לספר הראשון שאני זוכר, אולי בתיכון הייתי, או כסטודנט צעיר, והיה של יהודה קסטן, כתב הארץ, שסבל ממרפן, ועבר ניתוח לב, הספר נקרא בלב פתוח, אני חושב שזה אחד הדוקומנטים, יש לי אותו, כמובן עד היום, החושפניים ביותר לגבי הנושא, כמו שאמרת, הלב והמוח. מישהו רוצה לשאול פה? כן, בבקשה. זה רון בראונר, מהמשולבת, הוא ממדעי הרפואה. ממה? רן, סטודנט לרפואה, מארבע שנתי. אז רציתי לשאול, דיברת על ניתוחים בהירות, שחשוב לשמר על פונקציות בהתאם לעיסוק של הבן אדם, בהתאם למקצוע שלו, וחשוב לכם לנסות בעצם לשמר על פונקציות שמתאימות. אז איזה פונקציה או איזה אזור הייתם רוצים לשמר אצל רופא? זה מה שרציתי לשאול. אבל שנייה לפני זה רציתי לחדד את השאלה, לנוכח המשבר במערכת הבריאות הרפואית בישראל, איזה פונקציה היית רוצה לשמר אצל רופא בישראל בעצם? ולכן זה אולי גם רלוונטי שיוסי. טוב, כמובן אין תשובה. כמספר המקצוע ברפואה, ככה מספר הסקילס שישנם, אבל מה שהייתי רוצה לשמר זה מה שציינתי קודם, לשמר את היכולת של גילוי החמלה והתמיכה, שזה אוניברסלי למקצוע הזה. איפה זה נמצא, אני לא יודע, אין לי מושג. יוסי, רציתי לומר. כן, לא בטוח עד כמה זה שייך לענייננו, אבל זה בגדר הגיג. זה מתאים אגב לסיום, אם אתם רוצים, אבל לא חייב. קודם כל, אני רוצה לספר לכם למי ש... עומד חלילה, חס וחלילה להתנסות, ואני אחסוך לו שיחת טלפון. קודם כל, אחת הבעיות כפי שכבר אפשר היה ללמוד מדברי ההקדמה שלי, הייתה שלא היה לי שום כאב. מעולם לא היה לי כאב, אין לי אפילו כאבי ראש. כפי שכאבי ראש פוגעים לפעמים, לעתים אפילו די קרובות.
אנשים, לא היה לי כלום. ומה כן היה? לא היה לי כלום. הייתה לי אישה, הייתה לי אישה, והיא אמרה, והתבלבלת. זה הכל, כל מה שהיה, אחר כך כולם אמרו, לא, לא התבלבלת בכלל, ואני הייתי ראשון לאומרים, לא התבלבלתי. לא, יש, במובן הזה אפילו, יש סוג של הכחשה, כן? לא כאב לי שום דבר, הייתי בסדר גמור. אני רוצה לספר לכם עוד משהו, שהניתוח הזה הוא בכלל ממש מציע, כי גם אחרי הניתוח לא כואב. הניתוח הזה לא קורה, אתה לא מרגיש כלום. כמובן יש איזה סיבות רפואיות שאתם מכירים, אין כאן כנראה מערכת עצבים מועדת או משהו בדומה לזה, אבל לא קורה כלום, ככה שמבחינה הזו זה ממש עסקה משתלמת. אבל אני רוצה לומר לכם משהו על תפקיד הכאב בחיינו. הרי כאב זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לנו. כאשר כואב לנו משהו, אז אנחנו שקועים אך רק בכאב, אנחנו אומרים לעזאזל, לא מעניינתי שום דבר, רק שיעבור לי הכאב הזה, אני יודע, כאב כזה, כאב אחר, כאב שיניים. לכן מיותר לומר, דברים כל כך טריוויאליים, שהכאב ממלא תפקיד חשוב מאין כמוהו, וכאשר הוא לא ממלא אותו, הכאב את התפקיד הזה, אז אנחנו יכולים להיקלע לצרה צרה. אבל למה אני אומר לכם את זה? כי לא רק הכאב מגן עלינו, שהוא דבר מאוד מגונה, כן? מה יכול להיות יותר מגונה ויותר מוקצה מבחינתנו מאשר כאב? יש עוד כמה דברים שמגונים עלינו. קטעתי על זה לא פעם, לכן הזכרתי. אני מספרים לכם, בעיקר ביום אחד בשנה, אבל זה מלווה אותנו בכל יום עד השנה, שיש סכנות גדולות מאוד בשנאה. בעיקר כאשר היא שנאת חינם, אתם יודעים, שנאת חינם זה משהו עולה מנורא. בגלל שנאת חינם חרב הרי הבית. לא רק, אבל בעיקר בגלל שנאת חינם. כן, כמובן זה רבל אבלים, כרגיל. בכל פעם שאתם שומעים משהו יותר מפעם אחת, פעמיים, שלוש, וזה חוזר על עצמו, אז תדעו שכנראה זה מחייב בדיקה. קודם כל השנאה שמדובר עליה אז לא הייתה שנאת חינם. היו לה סיבות טובות מאוד, לכן היא סיבת שכר, היא לא סיבת חינם. קמו קנאים, החליטו להשתגע בימים הכי קשים לירושלים, בימי המצור, שבלאו הכי היה נגמר בחירה, הם החליטו שהם רוצים לרצוח את כל המנהיגות, ולא רק הם רוצים, הם גם רצחו אותה בפועל, לא נשאר ולא מנהיג, הייתה שם הנהגה נבחרת, כולם נרצחו, ולא נתקררה עליהם דעתם, עד שגם שרפו את האסמים, זאת אומרת, הם במצור, הרומאים עומדים להיכנס בכל רגע לעיר, ולטבוח בתושביה, אבל הם שורפים את האסמים, את מחסני האוכל, כן? כדי לוודא שהתבוסה תהיה מהירה ושלמה. כך צריך, כך צריך להבין. אז מה כאן שנאת חינם? אין פה שנאת חינם, יש פה שנאת שכר. מי ששנא, היו סיבות טובות מאוד לשנוא. למה אני אומר לכם את זה? לא יודע למה אני אומר את זה. זה מאוד יקשה לכם, מאוד יקשה לכם לקבל. השנאה משולה לכאב. והיא מגינה עלינו. הקם עלינו לכלותנו שנא אותו. אם אתה לא מסוגל, אתה מועד לפורענות. אז לכאורה זה לא יפה, מה השנאה, איזה יצר זה, איזה רגש זה. רגש קלוקל, רגש נמוך, שנאה, לשנוא. תשמעו, כמו שאנחנו גם עומדים להרוג אף אחד. אז זה המינימום שאנחנו יכולים לעשות כדי להבטיח שגורלנו לא יהיה דומה, לשנוא, לדעת מפני מי להתגונן, לשנוא אותו, את זה שמסכן אותך.
השנאה מחייבת אולי גם למשהו שהוא יותר מרק רגש, רגש אנטימי. אז אני, את כל הדברים האלה אני אומר בשבח השנאה ובעיקר בשבח הכאב. לא נכאב לנו יותר אפילו בפציינטית הזו של צביקה, שהתרגלה, הרגל לא עבדה, ואמרה טוב, אז תהיה פחות רגל, והיד, אז איך זה מסתדר ליד. צריך שיכאב לנו כדי שנדע באמת איפה אנחנו עובדים. בלי כאב אנחנו עובדים, גם בלי שנאה. טוב, אם אין, יש עוד למישהו משהו לשאול? את יוסי שריד? את צביקה רם או את אבי? לא, סתם. אוקיי, אז תודה רבה ליוסי שריד, צביקה רם ואבי.